בוקר טוב, מה שלומכם? מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, מה אתם עושות פה? מה אתם עושות פה? בוקר טוב. איזה ארגונים אתם? אתם הולכים לשלום? איריס? אבל חשבתי שצריכים להגיע מלוחמים לשלום היום. מה? שצריכים להגיע מלוחמים לשלום. אוקיי. לא, סתם, באתי לראות מה קורה, מה המטרה שלכם. האם באתם לפה לזכויות אדם? כן. מה הבעיה? הבעיה היא שאתה עושה סרטון של אדם. כן, כן, יכולה להסביר. אתה רוצה לצלם? כן, בדרך כלל לא נותן לטירוף כזה לבוא לידי ביטוי, אבל בסדר, נו, לצורך אהבת ישראל והאחדות שלנו בחג הסוכות. ומי מהם זורק ערבים ומי מהם רק משחק פליימוביל בלגו? אני אתן לך דוגמה. אם מושיק, שהוא ילד יהודי, זורק אבנים, וחצי שעה ממנו זורק אבנים, אחמד, מחמוד, לא משנה. את בירה שמושיק זורק אבנים, זאת אומרת, הוא חלק ממנגנון ההסתה של הרשת הפלסטינית, שיהודים יוצרים כקופים וחזירים? לא, אתה לא תצליח לגרור אותי לשם, כי אני מדברת כרגע רק על ילדים. אני יוצא אותך מהקונפורט זון שלך, אל תדאגי. אבל למה להשוות בשתי דברים? אחד מחונך לשנאה לאנטישמיות ולהשמדת יהודים ומקבל זה גם כסף, והשני... לא, זה לא מעניין אותי, אני לא נכנסת איתך לשם. אתם יודעים שבתי הספר של אונר"א מלמדים איך לדקור יהודים? ידעתם את זה? אנחנו נראה. לא, זה לא רק שזה עובדה, גם האיחוד האירופי מעכב להם מיליונים בגלל הדברים האלה, דורש הם... מעכב להם, חביבי, ארגון UN Watch, חשף את זה מספר פעמים. לא, אני לא משלם את השטח הצבאי. רגע, תני למצוא את הזווית, תני למצוא את הזווית. הנה, עכשיו אני לא משלם שטח צבאי. אם יש פה הפרה כל כך גדולה של זכויות אדם, איפה כל השומרים, שומרי הסף, וכל החבר'ה שלכם בתל אביב? למה הם לא באו? כי הרי ידוע שלוחם לשלום שלו גם כן ככה היסטוריה לא פשוטה של ככה תמיכה, בוא נגיד ככה, בכל מיני הביטחון המסכל, כל מיני ארגונים שמענים למוות פלסטינים בצורה מאוד קיצונית. אז תתבעו אותי. הכל פורסם, פורסם תחקיר של עד כאן, שזה היה מקום ראשון, אני עושה את העבודה שלי. לא, לא, אני לא חושב שאת תתבעי אותי, יש ארגון, יש לו תקציב שרובו ככולו מגיע מהאיחוד האירופי. ממשלת נורווגיה, ממשלת גרמניה, לא חייבים לשלום. רשם עמותות, הכל שקוף. אנחנו לא מדברים על פוליטיקה, אנחנו מדברים על תופעות מאוד מאוד מופרעות. בסדר, בבקשה, אני מעביר הכל בשידור, מה שלום, הכל לפי פרסומים. כמובן אנחנו מדברים כמובן על העניין של החיים לשלום, באג'נדה שלהם. בעד זכות השיבה, להפציף אותם בפלסטינים, אולי במחבלים, אולי לסיים את הישות היהודית-ציונית פה בארץ ישראל. זה הרי כתוב, זה הרי דברים שאתם פרסמתם, זה דברים שפרסמו בתחקירים של עד כאן. גם את מסכימה איתי שטקס יום הזיכרון האלטרנטיב, שזה מוכרים לשלום. אבל יש שם משפחות של מחבלים, האם זה ככה? האם הורה שכול? אין שם. אוקיי, מעניין. מעניין. לא, אני בדקתי, הכל בסדר. דבר אחד אני יכול להגיד לטובתכם. אז תסיפו אותי, בבקשה, אני מעביר הכל בשידור בערוץ מאוד פופולרי, אין לי תזה לשקר. אני לפי הפרסומים ולפי התחקירים. אני תתונה, אני חייב, אני תחקירן. בשמחה? זה לא רלוונטי, אני רוצה להציג את עצמי, להגיד לכם למה. כי הדיון שלנו לא קונסטרוקטיבי. אנחנו לא מדברים, את אמרת שקוראים לך איריס. את אמרת שקוראים לך איריס. בסדר. אז לי קוראים יונה, נעים מאוד. אבל זה לא העניין, אני לא רציתי לקחת את הדיון למקומות האישיים, רציתי לקחת לעניין של התופעה הזאת, אין לכם משהו יותר טוב לעשות בחול המועד. באמת, באמת, אנחנו עוצרים ילדים פלסטינים כי הם פלסטינים, זה המוסר היהודי. לא, אמרת שאחד זורק אבנים, אחד נעצר ואחד לא. אני מכיר... תחזרי, תחדדי. אני אחזור ואני אחדד. תחדדי. מסלף, אני אומר את האמת כמו שהיא, בבקשה. אז אני אגיד שוב בדיוק מה שאמרתי. שני ילדים חיים באותו שטח מחיה גיאוגרפי. מה שאתה קורא יהודה ושומרון, ואני קורא את הגדה המערבית. אוקיי. ילד יהודי... למה את הולכת לפי מושג שתנועה גויים, ואני הולכת לפי מושג של התנ"ך? שאלה, תן לי לסיים.
כן. איריס, בחופש אנחנו מדברים בנועם אחד לשני. שאלת אותי שאלה, תן לי לסיים. לא שמתי לב שאתה מדבר בנועם שאתה צועק. בבקשה. שני ילדים, אחד יהודי ואחד פלסטיני, מבצעים את אותה עבודה. אחד, היהודי, נשפט על ידי החוק הישראלי, על פי חוק הנוער, השני, נשפט בבית כלא צועק. הדרישה שלי, באופן אישי, קוראים לי איריס, אני מדברת בשם עצמי עכשיו. הדרישה שלי היא זכות שיבוד וחוק שווה לילד ישראלי ולילד יש, אני אסביר למה, כי המעשה, כי קודם כל שהטרור הפלסטיני, שהמעשה קונדסה, אותם אבנים או סלעים בקבוקי תבערה, אנחנו צריכים יהודים, את רוצה שמות, יהודים שנרצחו בגלל זה? בבקשה, תני לי שם של פלסטיני שנרצח, מתוסה מעשים קונדסיים של ילדים יהודים. תני לי שם של יהודי אחד שנרצח, יצא מעשה קונדס, מאיזה אבן קטנה, מאיזה קבוק קטן, מאיזה סלע, בואי תגיד לי שם של יהודי שגרם לרצח של פלסטיני, כתוצאה מאותם מעשים שאת מכנה בני נוער קונדסיים פלסטיני. בבקשה. דממה. דממה. אין. אין, את רוצה עכשיו שמות של יהודים שנרצחו? עדיין בוא נגיד ככה, רק עכשיו יש דיון במשפחת די, שכל המשפחה שלה נמחקה בבקעת הירדן. אחד העצורים הוא פלסטיני, יש את הדיון בהריסת הבית שלו. אנחנו לא מדברים על אותו דבר. לא, אני רק נותן לך דוגמאות. אתה שם לב שאנחנו לא מדברים על אותו דבר? אז בוא, רגע, אז אני רק אחדד. הנה, את חידדת, אני אחדד עכשיו. אני אחדד. נוער גבעות שעושה, שמבצע מעשה קונדס שהוא פלילי גם עם אבנים, השבק מענה אותו בצורה בלתי רגילה, וזה חלק, לא, אני יכולה לצחוק, אבל לא אכפת לך ממנו כיהודי, לא אכפת לך פה מפלסטין, את מזדהה עם היהודים הכי רצחניים והכי אנטישמיים בתולדות המזרח התיכון. תתביישו לכם. תראה, אני מסכים איתך על דבר אחד, יש פה חוק בעייתי, יש חוק בישראל, יש חוק ביהודה ושומרון, זה לא צריך להיות ככה. מסכים איתך. יהודה ושרון צריך עוד חוק לכולם, שהוא החוק של מדינת ישראל, מה שנקרא החלת ריבונות. החלת ריבונות! אולי לתת להם, לכל הפלסטינים זכות, אולי, לא יודע. אני לא יודע, שאנשים פחדים מהעניין הדמוקרטי. אבל למה... כן, אבל שימי לב. אבל אני לוקח את זה לכיוון של בני עמי, אני לוקח את זה לכיוון שמענים את הנערי גבעות ועוד כל מיני מעשי קונדס של כל מיני מתנחלים אחרים, כי אם הם עושים את המעשה הזה בתוצאה שהם מתפרש כפחה, כמה שהם פלסטי, אז מענים להם את הצורה, והם פוגשים חוקרי שבק וכל חוקרי משטרה, וזה לא בסדר. נכון, אנחנו מסכימים? וואה, הנה, זה הנס של סוכות. זה הנס של סוכות. אלו ענני הכבוד, אלו הנה יש פה ענני הכבוד, תראו איזה שמיים יש לנו פה ואנחנו עם ישראל התאחד מתחת לסוכה שהוא יצא במצרים, אבל במצרים שרחנו שגם יצא ערב רב, שזה גם מה שצריך להיזהר, יהודי לא צריך לפעול נגד עמו, אנחנו צריכים, כן, יש לי, כן, אני חושב שזה יהיה ביזיון, אני חושב שיהיה ביזיון, כן. ממש, לא, אני איתך בקטע הזה, אני חושב שלא צריך לשנות אם עושים, נגיד המעשה קונדס יש לה משמעות פלילית או פחאית, הטיפול צריך אותו דבר גם בתל אביב וגם בעמק שילה, צריך אותו דבר גם בגבעתיים וגם בגבעות בנימין. בטח, אני מסכים איתך, אבל יש פה הבדל ויש פה הבדל גדול, הפלסטינים נצאים רק שהמעשה קונדס שהם גרם לרצח או כמעט גרם לרצח, הוא עלולה לגרום לרצח, ואז הם נשלחים למעצר כי הם ברי עונשין, אבל הילודים לא רוצחים פלסטינים במעשים הקונדסיים שלהם. גם פה אני ממש מציעה לך ללכת ולעשות קצת תחתונים. אני קורא גם, בפתף כי אני קורא גם חומרים שלכם, לא שאני נהנה מזה, אבל צריך לדעת לחשוף. יש, ללוחמים לשלום יש אג'נדה זרה, תקציב של 2.5 מיליון שקל, שהולך כולו, רובו ככולו, מה שנקרא, להאדיר את הזהות הפלסטינית, הזהות הכי רצחנית ומומצאת, שאנחנו סבלנו מן המאז קום המדינה. הלוואי שהיה לנו. לא יודע אם לכם, תראה, אתם פעילים, אני גם, אתם פעילים וזה בסדר, אנחנו גם לנו יש פעילים ואנחנו לא, והם תורמים מהזמן שלכם, אתם יודעים מה זה, אבל אני לא חושב שהאג'נדה שלכם צריכה להיקבע כארגון שמאל רדיקלי על ידי מדינות זרות. לא צריך להיקבע על ידי מדינות זרות, זה לא הגיוני שמעל כמה, אני לא רוצה להגיד, אבל חלק מאוד גדול, רובו ככולו כאן התקציב שלכם. כן, אבל מה עם הזכויות? אבל את מסכימה לעמוד פה כרגע עם מתנחלים מעמק שילה, מבנימין, מאריאל, שגם מענים את הילדים שלהם שהם עושים מעשים קונדסים? שהשבק מענה אותו? יפה. ואת אמירם בן אוליאל צריך לענות אותו? הוא צריך לענות אותו. נכון. אתה מכיר את הוועד נגד יהודים?
כן, אבל אני אגיד לך מה, כן, אני מכיר את הוועד נגד עינויים, ואפילו פרופסור יובל אלבשן, איש שמאל רציני מאוד, איש שמאל, אני לא הייתי אומר רדיקלי, כי הוא כל כך ציוני, לא, הוא אפילו אומר שהוא התרחק מהוועד נגד עינויים, הוא כפרופסור בכיר, כמגיש בערוץ כאן, התרחק ברגע שהתחילו לחפש את הכביסה המולכת בחול, לעשות מעשים אוכרים, שגורם לאנטישמיות בעולם, מציגים את היהודי כמענה סדרתי, מציגים את הציוני וצוכן השבק, מי שמחפש את הכביסה המולכת בחוץ, הוא אנטי-ציוני, שפל. אפילו ולבשן התרחק מכם. בבקשה. אני עברתי פה באזור. כן, אני ממליץ פה, יש פה פארק מאוד דומי, יש שם פארק מאוד יפה. אנחנו, יש שם פסטיבל היום, אני גם בדרך לשם, אל תדאגו. אחלה, מה זה הסיפים שיש פה? תראו, אני בדרך כלל מנסה להתנהל עם דיאלוג, אני מנסה לחשוף את הדברים מוזרים, אבל בגלל שאתם פה שתיים, אז אנחנו... לא, יש פה דיון, ברוך השם, פורה. אנחנו הסכמנו על חלק מהדברים, החלק לא, אבל למה לעשות מה שאתם עושים? לא כחלק מצירוף של כל החברה הישראלית, למה עם ארגונים רדיקליים בזויים, שגם יש להם ניהול כספים תקין, יש להם הרבה בעיות, יש להם, הם מאדירים בהפגנות של, שנייה, בהפגנות, לא, אוקיי, אז אני לוקח את זה חזרה, בהפגנות של לוחמים לשלום, משתמשים בדגל ישות הטרור הפלסטיני, ממשיכם, הרי המופתי היה ממשיכם של הישות הנאצית, נכון, לא היה נציג של הנאצים בארץ ישראל, זה דגל שהוא בעצמו, ביחד לגרר קאוקד ג'ניפו, למה באירועים של לוחמים לשלום מניפים דגל ישות הטרור הפלסטינית, למה עושים את זה? למה? למה זה טוב? זה רשות הטרור הפלסטינית. זה הישות היחידה, את מסכימה, שנייה, איריס, משפט אחרון. זה הישות היחידה, את מסכימה שמי שרצח יהודים מקבל רנטות מות זה, לפי החוק הפלסטיני, רצחת שתי יהודים, 6,000 שקל חודש. 10 יהודים, 10,000, אין קיים חוק כזה. לא נכון, בדיוק זה הזה, מילה במילה ככה מנוסח בחוק הפלסטיני. בבקשה, הנה, בואי תאירי אותה. בואי תראה אותנו. דגל ישות רשות הטרור הפלסטין מבזה. רגע, שנייה, גם אנחנו סקרניות. של מדינת ישראל, מה זה? מה זה הסמל? מה זה הסמל? אני אומר לך את האמת, אני אומר לך את האמת, אני אומר לך את האמת, אני לא יודע, מי שאין פשוט דגל ישראל פה, עם מגן דוד. מה זה אומר? זה נראה לך משהו רדיקלי? אז מה זה משנה? בואו לא נתעסק בזוטות. אנחנו יודעים כרגע... אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה לשאול אותך משהו. את הרי פעילה בארגון מסתכלים לכיבוש בעיניים. אחד מהקודקודים שלכם, האנשים שהכי מובילים את הפעילות שלכם, ויש לו עכשיו מעל בעין רשע, שקוראים לו גיא הירשפלד. הוא עולה רעושע בכך שהוא קינה בצורה גזענית חייל מג"ב, חייל אתיופי. את מגנה את זה? את מגנה את זה? אז למה ממשיכים? הוא ביקש סליחה, הוא לא בדיוק ביקש סליחה. דרך אגב, כרגע יש תביעה פתוחה נגדו, גם עניין שכנראה הוא הטריד מינית, איזה מתנחלת שם. אז בן אדם כזה, זה האנשים שאיתכם, אתם לא מתביישים את הדברים האלה? אתם לא מתביישים? לא למדת מה שלך... הרי אריק אשרמן, הרב בייקון הזה, הוא הלך... רגע, שנייה. רגע, אמרת נועם הליכות, רגע. אמרת נימוסים, ומתי אתה משתמש במילים מאוד הולכות כלפי לא, אני לא, אין לי כבוד לאנשים האלה, בואו אני אגיד לך את זה. לא, כי הם בני עמם, אדם, כנראה, אני אומר לך כנראה, אדם של קורבנות הטרור יהודים הוא לא לנגד עיניהם. הם מסתכלים. בבית חינכו שלא אומרים שרה בבני אדם. אבל אני, גברתי, אני חושב שמה שאת עושה יכול להיות מאוד רואים, את עושה את זה במסגרת של ארגון ציוני, שלא מאדיר דגלי מחבלים, שלא מנסה לקדם את זכות השיבה באמצעות כספים זרים. יקירי היקר, לפני שאני אגיד לך שאנחנו מסיימים אני אדם, נכון. לא לומר דבר שקר. עד שבן אדם עבר את הגבול, עד שבן אדם עבר את הגבול. ובטח לא מאחורי גבו של אדם. אז רגע, מה אמרתי שקר? בוא, אני הכל פתוח אצלי. מה אמרתי שהוא שקר? מה אמרתי שהוא שקר? ואני אתקן את עצמי אם צריך. בואי תחזיר מה אמרתי שהוא שקר. אמרתי לך שאני לא יודעת. אוקיי, אז אני יודע. אז אני יודע. את תבדקי את זה, איריס? למען תואר המידות, למען עושה, תבדקי את הדברים האלה? כן. כי אני, יש תיעוד שלנו מהרב אשרמן באזור בנימין, מופיע עם מישהו שהיה סייען לפיגוע טרור שמופיע בסרטון מתועד אצלנו. יש עוד גיא הירשפלד שהורשע בדברים מאוד שפלים. חגים מועדים לששון וסרטן. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אני חושב, גבירותיי, אני אסכם את השיחה שלנו. מה שאתם עושות יכול להיות מאוד ראוי אם זה היה נעשה בארגון ציוני, כמטריה אחת שמשקפת את כל החברה הישראלית, ולא כתנועה מאוד מאוד רדיקלית, שולית ומוקצת בחברה הישראלית. זה לא, אני חושב שתחת מטריה ציונית אפשר להשיג את אותם דברים. לא צריך ללכת לכסף זר, למקומות, לא שאת מקבלת את הכסף זר, כן? זה הלוחמים לשלום שרובו ככולו כתקציבו ומכספים זרים. אפשר לעשות את זה גם בלי לפגוע בקורבנות הטרור ובלי ללכת לכל מקומות רדיקליים ושולים בחברה הישראלית שרוב בני האדם בחברה שלנו לא רוצים חלק איתם. אפשר לעשות גם בלי כל הסמלים האלה. תהיי בטוחה, איריס, שיש גם ארגונים ציוניים שזכויות אדם זה רק לנגד עיניהם. יאללה, קדימה, תצטרפו.
בסדר? לא, תצטרפו אלינו לתנועה ציונית מובהקת. אנחנו לא... זה לא מאוחר מדי לעשות תשובה. איזה תנועה ציונית אתם מכירות? איזה תנועה ציונית אתם הכי... בואו נגיד שמותג בעיניכם בחברה הישראלית. תנועה ציונית שאתם מכבדות את האג'נדה שלהם. אתם מכירות תנועה ציונית? תודה לזכות האזרח. הזכות האזרח כרגע מכינה כל מיני רפורטאז'ים למיניהם לשפוט את חיילי צה"ל בהאג. האגודה לזכויות האזרח כונתה על ידי רבין האגודה לזכויות החמאס. רגע, למה את מכבדת את רבין? רבין הראש ממשלת שמאל שעשה דברים גדולים, דברים גם לא טובים. רגע, אז שהוא כינה את האגודה לזכויות, שהוא כינה את האגודה לזכויות האזרח לזכויות החמאס, הוא צדק או שהוא טעה? הוא צדק אותה. הוא ביחד עם הדלה כרגע עותרים לבגץ בעד זכויות מחבלים, בעד אנשים שרצחו יהודים, כמו השפלים שברייך השלישי, רצחו יהודים. רגע, אבל דרך אגב, את מסכימה, את יודעת שגם בהגדרה שלהם, אגודה לזכויות האזרח, לא מגדירים את עצמם כתנועה ציונית, ואת יכולה להיכנס לאתר שלהם. אני אחרי גם על תחום המחקר שלנו של ארגוני אחרים, ואני לא ראיתי שום דבר כזה אצלם שמגדירים את עצמם כתנועה ציונית. כן, כן, זה אני. אני לא יודע אם את עונה בקטגוריה הזאת, אני לא יודע אם עשית משהו, זה שאת מבולבלת ואת נמצאת עם כל מיני ארגונים בזויים, בכל מיני מבצעים משונים, בכל המועד, לא חושב שאת בקטגוריה הזאת. אני לא חושב שמה, אני חושב שעצם העובדה שאת מבולבלת, אני חושב שעצם העובדה שאת מבולבלת ועושה מעשה מוזר עם עוד חברה שלך באמצע כל המועד, אני לא חושב שזה קטגוריה להיכנס לדבר הזה. זה לא מאוחר מדי לקחת חלק מתנועת, הרי עם ישראל רובו ככולו בז לארגונים האלה. מה התנועה הציונית? להצטרף. אני רוצה לשאול אותך, איזה תנועות את מכירות? בואו נעשה על הקארט, בואו נעשה תפריט. מה שאני מכירה... אז אתם מכירות רק הסתדרות... אבל הם לא ציוניות, הם גם בהגדרה של הציונות. גם שוברים שתיקה לא מגדירים את עצמם כציונים. היחידים שמשתמשים שם בלי הציונות פה ושם, שהם מבזים את עצמם, זה שלום עכשיו. שמדי פעם רואים איזה הגדרה שלהם, אנחנו ציונים, אבל השאר בכלל לא, בזים למילה. אתם יודעים, דרך אגב, שמשתמשו במילה הזאת, הם מאבדים מיליונים ממשלות זרות, ממשלות זרות בזות למילה הזאת. לפחות עשינו קצת כיף. אני רוצה לשאול אותם איזה ארגונים ציונים את מכירה, שנוכל... את מכירה, את רוצה להגיד שאת תושבת ארץ ישראל, את יהודיה בארץ ישראל, ואת, החזון של ציון זה שכל היהודים יחזרו לפה, נפריח את השמה, ואת לא מכירה ארגון ציוני אחד מתוך העשרות שיש? מה זה? אז לא, אז מה את מכירה החזון של הציון? כן, בארץ ישראל המנדטורית, נכון, שזה כולל כל מה שהבריטים הביאו להם, כולל את ירדן, אבל לא משנה. לסירות היסטוריה איתך זה לא ילך למקומות איזה. כן, ועדת סן רמו וגם הצהרת בלפור אישרו את ארץ ישראל, כולל את ירדן, וזה היה צריך להיות ככה. ומי שנמצא פה איתנו, מוזמן להישאר פה, לחיות אותנו בדוקיום. מי שיפעל בטרור, אני מקווה שרשויות החוק יטפלו בו ביד הכי קשה שיש. דם יהודי נשפך פה יותר מדי, ואנחנו נסיים להיום לשאול רק דבר אחד קטן. הרי היה כל כך הרבה פיגועים נוראים בשבועות האחרונים. אנחנו הרי מכירים את הפיגוע, הרי רק בחוואר היה פיגוע נוראי לפני חודש. מחסום מכבים, נכון? רצחו פה את לוחם, אם אני לא זוכר אותו, זה היה לוחם התותחנים על צ'נוב, נכון? מקסימום על צ'נוב, את מגנת הפיגוע הזה של שירות לשלום? יפה מאוד, את מגנת. יש שאלה, מה קורה לך? יופי, והלוחמים לשלום, הם כארגון, לא ראיתי שהוא צייה, לא ראיתי שהוא, אז בוא תהיה, את יכולה לראות את זה, כי הוא מפחד לאבד אולי כספים ממשלות זרות? אז למה הוא לא מציג גינוי? אני שאלתי דרך אגב את סמנכ"ל שוברים שתיקה כמה פעמים, שאלתי אותו על פיגועים ספציפיים, את נדב ויימן, הוא מגנה פיגועי טרור שהיו באזור חברון, האזור שבו לוקח כל מיני פקידים כדי ממשל דיפלומטי מכל עם ועיתונאים, ומראה להם פה היה לימוד מתנחלים, פה רצחו מתנחלים ביצוע לימוד יהודים, הכל כמעט שקרים, אני הצלחתי לחשוף אותו לא מעט פעמים, אבל הוא לא צריך לגנות פעם אחת לראות אותו, את הצלחת, את גינית, אבל למה הוא לא גינה? איש שפל, אני באמת מאחל לו שיחזור בתשובה. אהוב, הוא מוציא אותן, הוא יוצר מאות אנטישמים חדשים בכל הסיור שלו. אני לא סופר אותו. הוא לא, אם הוא מתנהג ככה הוא לא ממשיך, לא משנה, דברי. כן. גם תנועת לוחמים לשלום, שאני פעילה. כן. מגנה, וגם הפלסטינים. לא ראיתי גינוי, עברתי על כל האתרי טוויטר, פייסבוק, למה לא מגנים? לא ראיתי איפה גינוי לאחד. דרך אגב, אתם עושים הרבה דברים מחבלים לשעבר, נכון זה נכון? זה לפי הפרסומים שהיה בעד כאן לפחות. לא, בטקס הזיכרון המשותף. אני לא מדבר על טקס הזיכרון המשותף, אני מדבר על מבצעים שוטפים. אני מדבר על ניסיון פתטי כשאתה מתחבב על רשות הטרור הפלסטינית ועל הביטחון המסכל. דרך אגב, באירועים שלכם, דוקטור אבנר וינישטר טען שאנחנו מצלמים למוות פלסטינים באזורים המחרבות ובבקעת הירדן. שאנחנו מצמיעים פלסטינים.
מצמיעים פלסטינים. אז אני נמצא שם כל הזמן ואני רואה אותם כאלה כמות מים מאוד יפות, אבל אסור להם לחצוב, כמו שלי אסור לחצוב בבית שלי, להגיע לאקוויפר ולבצע כל מיני עבירות אקולוגיות, גם להם אסור לעשות את זה. אז מה אני עושה? מה אני עושה? את רוצה להגיד שצהל מונע מהמסעות להגיע אליהם ולעצור? מי מונע? המתנחלים? או, זה מתחיל יותר. אני לא עושה סלט, אני חי את המציאות הזה יותר טוב מכם. אתם הולכים שם סיורים מדי פעם, אני עובד שם ביום יום. דרך אגב, איך האוכלוסייה שלהם גודלת בהרבה מאוד מקומות דווקא, אם יש כמה טיור אתני כמו שטוענים באירועים שלכם? כן, אבל אם אין להם מים, אז הם אמורים לצערי, לפי התיאוריות האנטישמיות, הם אמורים למות. אבל הם לא מתים, הם חיים יותר, הם מתרבים. יש... לא, הם לא מתים, זה הנקודה. זה הנקודה, הם לא מתים. הם לא מתים. זה בדיוק הנקודה, לטון שהם... אם הם היו, אם הם מצימים אותם, הם היו מתים, והם לא מתים. הם מקבלים מקום שהם צריכים מהרשות הפלסטינית ומהרשויות הישראליות הביטחון שהם נמצאות שם באזור והם בשטחי סי עם רשות הממשלה. אני אגיד לך מה, מה שהם מקבלים, לא, אני אגיד לך מה. מי שמקים את שוברים שתיקה, הוא המציא תיאוריות אנטישמיות לפי העם, מתנחלים הרעילים בעירות של פלסטינים, ודרך אגב זה נחשף כבר כמה פעמים שזה כמובן תיאוריה אנטישמית ואין לזה שום אחיזה במציאות. לא ראיתי דרך אגב אותך מגנה את זה שהוא אמר את זה, השתמשו בזה מחמוד עבאס, השתמש בזה בה, הוא משתמש בזה שעבור של הפרלמנט האירופי, שהוא הגיע לישראל טען שאנחנו מצביעים פלסטינים, אין לזה שום, תראו, זה הכל תיאוריות אנטישמיות. אין שום עצמה, אני לא אכנס איתך להגמנות בינלאומיות שרובם דרך אגב... אתה זז, אתה קופץ, יש לך אינטראקטיביות או משהו? אתה מפרטשת? אני לקחתי קונצרטה לפני שבאתי. לא, אני פשוט לא, את עושה לי חידונים, כמה ליטר צריך להיות, מה זה רלוונטי, אם אפילו לא אחד מת בגלל זה, אפילו לא אחד, ואפילו לא עוצמה, ואפילו לא חוסר לו מים. ממש לא הוא, את מסכת את זה מן הפה, אני רוצה שכל אחד יחיה בכבוד. כמו שאנחנו חיינו, היינו רוצים שיתנו לזכויות ליהודים, שיהיה לנו מדינה, כל אחד צריך שלו פה זכויות. וגם אם צריך להיות זכויות, אנחנו לא מצאים אף אחד וזה לא יעזור. אף אחד. לא, איך קוראים לו, לא הרכזה שטח שלכם, אני לא זוכר איך קוראים את השם שלו, הבוקצ'ה הזה, לא יאיר הזה, בוקצ'ה, ולא אבנר וינשטר, ולא כל האוכרים האלה למיניהם, שבקיים כסף במדינת ישראל באוניברסיטת תל אביב והולכים מסיתים נגדה בכל העולם, זה שיא השפלות, אנחנו לא נקבל את זה, לא בחג ולא באף מועד אחר. אני מאחל לכם, שיהיה לכם יום נפלא, אתם עושות עבודה, אמנם שבעיניכם נראית חשובה, אבל לקחתם אותה למקום לא טוב, ניתבתם אותה למקום ששיתפתם פעולה עם הבזויים. שנמצאים בחברה הישראלית, מהרדיקלים ביותר, חג שמח לעם ישראל. אני מאחל לכם, חבר'ה, לחזור למוסר היהודי, לחיקו של השם ולחזור בתשובה. כל טוב.